איך לא לקרוא לי. אני לא עומד פה כראש רת"א. אני עומד פה כראש צוות המשא ומתן של ממשלת ישראל. צוות שהיה מורכב מנציגים של משרדים שנוגעים בדבר, ותכף אני אתן קטע קצר איך ההסכם מתגלגל. יכול גם לשים מישהו אחר, עד שאני הגעתי, מי שניהל את זה בדרך כלל זה מנכ״ל משרד התחבורה. דבר שני שאני רוצה לומר, זה שהחלק האחרון בדבריו של שקדי מאוד עודד אותי. התיאור של צעדי ההתייעלות, אני חושב שזו הייתה חדשה מאוד חשובה. בשביל חברה שהופרטה לפני 8 שנים, באותו זמן שנניח הופרטה בזק, ולא פסעה באותם שבילים שמאפיינים חברות שעוברות מתרבות ארגונית ממשלתית, תפיסות עולם ממשלתיות וחברה ממשלתית לתרבות של עולם עסקי פרטי עם עקומות תועלת אחרות. ויכול להיות שבאיחור של 7-8 שנים, ותודות להגעתו של אליעזר לחברה, מתחילה תקופה חדשה, לא אחרי, ואני לא הולך לדבר על אל על פרסה, אבל פה זה יחסית חוק סגור, לא אחרי שחלק גדול מהפרמטרים הכלכליים שבעזרתם מאפיינים גופים עסקיים, במקרה של אל על הולכים דרום מזרחה. ולכן אני מחזק את ידיו של אליעזר בתוכנית ההתייעלות, ואני כן מדבר לרגע כראש רת"א. רת"א מכירה את אל על לא רע בכלל, ובזמן האחרון אנחנו הולכים, אנשינו הולכים לאל על לפגישות, מציגים דברים למנכ״ל החברה, לאליעזר. הם היו שם ממש השבוע, שלשום, נפגשו איתו לרבע שעה באיזשהו נושא ספציפי, ולפני 3 שבועות בנושא אחר. ואנחנו מנסים לתת את מיטב הערכותינו, דעותינו, שיפוטינו, באשר לחלק מהאספקטים, בעיקר לאספקטים שאנחנו נושאים לגביהם באחריות, בראש ובראשונה נושא הבטיחות. שהוא משפיע על המון דברים, הוא צריך להשפיע על מבנה החברה, הוא צריך להשפיע על הדרך שבה היא מנהלת את הספרויות שלה, את ריכוז החומרים שלה, המון דברים. ואנחנו נעשה את זה הכי נאמן שאנחנו יכולים, אבל אני שמח כי השקף הזה של תוכנית ההתייעלות של החברה הוא שקף מאוד מעודד. אז כראש צוות המשא ומתן, ובבוקר דיברתי אליעזר, לא הזכרתי את המילה שמיים פתוחים, אפילו לא הזכרתי שום מילה שהאותיות שלה מורכבות מהאותיות האלה, כדי שלא יצא כאילו שאני מדבר בהדרך חס וחלילה. אז הנושא הזה, אני חושב, אני הדובר השישי בבוקר שהוא היה מרתק מבחינתי, ואם אני לרגע, ואני חושב שהיו פה כמה מסרים מאוד משמעותיים. לאמור, הדיון בעצם חוסה בצילן של מספר שאלות. שאלה מספר אחת, האם ניתן לספק הגנה שהייתי קורא לה מלאכותית למהלך של כלכלה גלובלית שהולכת ומתנתקת מגבולות טריטוריאליים? אני אתן דוגמה, אני אקפוץ מדבר לדבר. הדירוג שאיש העירה, הקו הירוק שעולה רק בשלוש תדירויות שבועיות, מתייחס לשדות שמתרחש בהם דבר שנקרא חופש אישי. זאת אומרת, אתה טס לפרנקפורט, עובר למטוס אחר וממשיך לבואנוס איירס. ומאוסלו בא מטוס לפרנקפורט, הם יוצאים מהמטוס, וגם הוא מאוסלו עובר למטוס, ושניכם טסים, זה נקרא חופש אישי. ניסינו להכיל את זה, אבל המים זורמים בעוצמה. קייב צומחת
צומח כשדה תעופה של חופש שישי. הוא לא שייך בכלל לעניין הזה. ועל שולחני מונחת זו הפעם השנייה, פנייה ממנהל רטה האוקראיני שאני אוסיף שבע תדירויות לקייב. אני הולך לדבר בצורה טיפה מפוזרת, אני מקווה שאתם תהיו איתי. בפעם הקודמת צירפתי, ואני גם עכשיו, כי יש לו קייז, הוא משתמש בכל 21 התדירויות לקייב, אלעל משתמשת רק בתשע מה-21. אז אתה יכול להגיד, והביקוש באוקראינה גדל, אמנם יש אחוז מסוים שזה חופש אישי, אבל הביקוש גדל כי בוטלו הוויזות. אני יכול להגיד שיטוסו באלעל, אבל אני משער, לא דיברתי על זה עם אליעזר אף פעם, אני משער שבכל יום נתון, כשאלעל צריכה למקסם את השימוש בפלטפורמות, שווה לה לבצע טיסה אולי לשדה אחר, ששם התרומה היא יותר גבוהה מאשר התרומה לקייב. כי לקייב, בין שאר הדברים, כתוצאה ממדיניות הממשלה, עברנו ממצב של שני מובילים שהיו הרבה שנים, ושכתוצאה מכך מחיר הטיסה לקייב, שהטווח שלו זה נניח בערך כמו לשטוטגרט או למינכן, היה ביותר מפי שתיים מהטיסה למינכן, פתחנו את זה לשלושה מובילים מכל צד, הדבר די מוטט את המחירים. ואני לא מאשים את אלעל שהיא לא משתמשת ב-12 התדירויות, כי אני בספק עד כמה אלעל מרוויחה אם היא לא טסה בלוד פקטור קרוב למקסימום. ועדיין יש על השולחן שלי את הבקשה לשבע התדירויות הנוספות, כי קייב מתפתח כשדה של חופש אישי. המים של התעופה העולמית הם בעוצמה גדולה והם זורמים כל הזמן, ואתה צריך לשאול את עצמך כמה סחרים אתה יכול להקים. זה לפני שאני מתייחס למצגות שהוצגו פה לגבי תחזית העלייה בתנועה העולמית, שנניח היה מדובר נניח על קצב גידול שנתי של בין 5-6%, לא אקספוננציאלי, 5-6%. מישהו צריך להטיס אותם, והמטרה האולטימטיבית של ממשלת ישראל צריכה להיות גם להטיס חלק מהתנועה הזאת לישראל. אם יש אתגר שעומד בפני ממשלת ישראל, זה להתארגן להטיס את התנועה הזאת משני מקומות שהולכים לצמוח בהרבה יותר מ-5%, שזה הודו וסין. הייתה לי פגישה מיוחדת עם זה שהלך להיות שגריר בסין עם מתן וילנאי, לדבר על העניין הזה של כל הנושא של הבאת תיירות מסין. לא שאני מומחה גדול לתיירות, אני לא רוצה to pretend שאני מה שאני לא. אבל התנועה העולמית גדלה, וזה האינטרס של ממשלת ישראל להביא אותה לפה, באמת, כמה שיותר עם חברה ישראלית. אין פעם שאני טס עם חברה זרה, וזה לא עולה לי בבריאות. אני תמיד אוהב לטוס עם חברות הישראליות, לפעמים בגלל לוח זמנים, ותן לדבר על זה שמה שסיפקנו לאזרחים זה יותר אפשרויות, יותר לוח זמנים, אני עוזר רק את המחירים, ולכן שפעמים שאתה רוצה לטוס לבריסל נניח, מתברר לך שאתה יכול לטוס רק עם ברסלס, והייתי עולה על זה, אני אומר לכם, זה עולה לי בבריאות. ואגב, הטיסה של אלה לבריסל היא יותר נוחה מהטיסה מבחינת המטוס, מאשר המטוס של ברסלס. אז האם ניתן לספק את ההגנה הזאת? האם ניתן לספק הגנה לחברה? אני כתבתי ככה על יזר, אתה קודם אמרת כל הזמן שאתה לא רוצה פה לדבר על אף אחד באופן אישי. זה לא עליך, זה לא עלייך, זה לא עליך, זה עליי. ואני יודע שאליעזר באמת לא רוצה לדבר עליי באופן אישי, כי אנחנו באמת מנסים, אנחנו מבינים שנינו שבמידה מסוימת אנחנו שני הצדדים של אותה מטבע. במידה מסוימת, לא במידה שלמה. כשאליעזר נהג לפגוש אותי בפעמים הראשונות, תמיד היה מתחיל את השיחה במילים, גיאורא, אתה ואני, יש לנו אותם אינטרסים. זה לא מדויק, לרגולטור ולמנכ״ל של חברת תעופה, אין חפיפה מלאה בין האינטרסים. אבל יש חפיפה די משמעותית. ואם אני אמרתי קודם, שברגע הזה אנחנו מרשיינים בסין מכון בשביל קל, זה כי אני יודע שיכול להיות שאופר גלבוע יעשה סי צ'ק במיליון דולר יותר בזול. זה חשוב לי.
אפילו שזה מיליון דולר חברה פרטית, הוא השקיע, הוא הבעלים, זה לא מה ששולח למדינה, וזה חשוב לי לאפשר לו לעשות סי-צ'ק במיליון דולר פחות ממה שהוא אמור נניח לשלם בתעשייה האווירית. אני לא נכנס לעניין, אני לא עושה את החשבונאות. ולכן יש חפיפה גדולה. ואיך מוצאים את שביל הזהב בין שתי מטרות שרוצים להשיג? האחת זה טובת הצרכן, שאול מרידור דיבר עליה. זה לא נכון שלא נעשו עבודות. נעשו עבודות לפני שיצאנו לדרך עם המסע ומתן, נעשו עבודות, עזרא סדן עשה עבודה, ובוז המילטון עשה עבודה, ואני כבר לא זוכר את שמות כל היועצים שעשו. הערכה שלי לעבודות האלה באופן אישי היא מאוד נמוכה. לפני איזה שנתיים איזה מישהו ישראלי עשה ערכת שווי לחברת תעופה. לא הייתי נותן לו פרס נובל לכלכלה על הערכת שווי הזאת. הוא אפילו לא סגן פרס נובל. העבודות האלה, מניסיון ארוך שיש לי, אתה מקבל מה שאתה מזמין. אתה מקבל מה שאתה מזמין. לא רק זה. הסיכוי באמת לחזות את ההתפתחויות העתידיות הוא כל כך בעייתי, הוא כל כך נמוך, ששינוי קטן באקסל מסדר לך את המספרים שאתה רוצה. מה שהוצג פה על ידי הדוברים, הייתה תזה יחסית פשוטה. תניח שיש מהלך טקטוני, ענק, ועכשיו אל תשאל איך אתה עוצר את המהלך, תשאל איך אתה מתאים את עצמך. ואני מקבל את מה חלק ממה שאליעזר אמר, בואו תעזרו לנו באלף, בית, ג' ד' ד', תכף אני אתייחס לחלק מהדברים האלה. כי כשמדובר על ביטחון, אני קופץ אצלי לסעיף 64, כשמדובר על ביטחון, ויש איזו סוגיה שנקראת מגן רקיע שלא פיתחתי כתוצאה מתקלה בשעון של מכון פישר שלקחה לי 10 דקות מהמשחק, מה? ביג טיים. מגן רקיע זה ההגנה נגד טילים. אנחנו התעקשנו ברטה שבניגוד ל-80 או 70% שאל על מקבלת, חברות מקבלות על ביטחון, במגן רקיע היא תקבל עד השקל האחרון. וזו הייתה מלחמה בממשלה נגד משרד האוצר ושר האוצר עם דם על הרצפה, עם צעקות. אל על תקבל שני דברים. כל פעם שאני אומר את המילה אל על, ראו כאילו אמרתי פלוס ארקיע, פלוס ישראל. וקל, למרות שקל היא טיפה אחרת, ברצינות אני אומר את זה, בגלל שלא מטיסים נוסעים, הם כאילו ליגה בפני עצמה. No disrespect. אנחנו כמדינה, על חשבוננו, מפתחים מערכת שהיא ביפר הכי טובה בעולם, אנחנו ניתן אותה לחברות התעופה, אנחנו לא לוחצים עליהן לקחת את המערכת הזאת, אנחנו לא דורשים, כלום. אנחנו מפתחים ונותנים. במקביל אנחנו נוציא רשימה, שהיא מונחת השולחני כבר, שהחל מתאריך X לשדות א', ב', ג', ד', ה', התנאי הוא מגן רקיע. ועכשיו זה שיקול מסחרי, יכול להיות שהם לא רוצים את ההסל שלה, לשים את המערכת, להוריד את המערכת, כל מי שהיה פה מפקד טייסת יודע, לתלות בידונים, להוריד בידונים, לתלות פצצות, להוריד פצצות, מי צריך את זה? נטוס חלק, נעשה קרב בודדים, ונלך לאכול בחדר אוכל. אז התנאי לטוס לאיסטנבול זה מגן רקיע. גם לטורקים? מה לטורקים? אני לא מנהל רטה הטורקי, אני לא יודע, חבל שלא הצגת אותי. מה זה קשור? זה יש למדינת ישראל איומים שאנחנו צריכים לתת להם את התשובה. לקחנו 120 מיליון דולר, אנחנו מפתחים מערכת, אנחנו ניתן אותה לחברות, ואיסטנבול שהיום אנחנו כבר, זה השנה החמישית שאף ישראלי לא טס לשם, אנחנו כן רוצים שיטוסו לאיסטנבול, אני מת שיטוסו לאדיס אבבה, אם ייפתח הנתיב לניירובי, לניירובי, ואני נותן לכם, כל אלה מופיעים אצלנו ברשימה A. יש עוד כל מיני שאני לא אמור לדבר על זה, כי זה עניין של השב"כ.
איך הגעתי לביטחון, אני לא יודע. אז אנחנו כן נותנים. אנחנו, אז אמר, זה היה בקשר לרשימה של הדברים ששקדי. אני מוכן להילחם על כל דבר, שקודם כל אני אהיה משוכנע שבאמת יש כזה. אני אתן דוגמה למשל על הממונה על הגבילים, מסכים, למה לא מסכים לי איזו? אני רוצה להגיד לכם כמה מילים, כמו שאנחנו כבר תוכנים פה יום שלם על המסע ומתן הזה, תנו לתת לכם את תקציר הפרקים הקודמים, איך העניין הזה יתגלגל. 3 חודשים אחרי שהייתי מנהל רת"א, הייתי בוושינגטון, ואמרו לי לחזור לארץ דרך בריסל, חותמים על מה שאיש היקרה, הסכם הרוחבי. באתי, היה גשם שלא תאמינו, והייתה לי פגישה עם אישה ששמה אולגה קומרציוטי, יווניה, שהייתה אחראית על בטיחות, היא לקחה אותי אליה למשרד, אני באמת הייתי רוקי לגמרי, היא תגנה אותי על עניין הבטיחות של החברות הישראליות שטסות לאירופה, שאני יצאתי משם, אני לא ידעתי אם אני בן או בת. והלכתי מתנדנד למלון, הגעתי, פגשתי שם את החבורה של ההסכם, היה שם גדעון סיטרמן שהיה ראש הכנוניה, ואמר לי גיורא, אני הלילה טס לארץ, אתה לוקח. ככה קיבלתי להוביל את הסכם המסע ומתן. היו שם גם אנשי ממשלה והיו שם גם נציגי חברות התעופה. הקמנו צוות ממשלתי, שזה הסכם שלה, לא של רת"א, ועדת היגוי, איש שתיאר את כל הדבר הזה, היינו עם חברות תעופה. אני עוד הייתי חדש, אבל בסביבות חודש יוני 2009, 6 חודשים מאוחר יותר, יצא מכתב לפי בקשתי למנכ"לי חברות התעופה, ובמכתב היה כתוב כהי לישנה. חברים, העניין הזה עם אירופה הוא עניין כבד. הוא כבד נורא, אני מציע לכם להתארגן, להקים צוות ולהשקיע מחשבה עמוקה. לא קיבלתי איזה לא תגובה, לא צוות ולא מחשבה עמוקה בשלב ההוא, ואם מותר לי להיות רע לב לרגע, שלחנו מכתב בקשר, שהעלינו את הרעיון של היישום המדורג, שזה המצאה של רת"א, פנינו לחברות, ביקשנו אם יש להם להגיד לנו משהו על איך הם רואים את היישום מדורג, אלעל אמרה שהיא מבקשת יישום מדורג לשלוש מדינות, אוסטריה, גרמניה ושווייץ. שווייץ היא לא חברה באיחוד האירופאי. היא לא הייתה אמורה להיות ברשימה הזאת. המסע ומתן הזה הלך די בעצלתיים, ולאט לאט כמו מסעים ומתנים, והרבה אנשים פה ניהלו מסעים ומתנים, הוא הלך והאיץ את עצמו. השנה האחרונה הייתה שנה שהתחילה באינטנסיביות, החצי שנה האחרונה הייתה רצחנית, ואז המון דברים עלו. כיסינו המון נושאים, איש הכיסה פה רק טפח. ומשרד החוץ אמר לי שזה ההסכם השני במסובכותו עם אירופה שהוא ראה. לא זוכר מי זה ההסכם הראשון. ובסוף הגענו למאני טיים, שכל מי שניהל מסע ומתן יודע, זה עסק לא פשוט. אני אומר לכם, וכל מה שיש לנו ממוסמך, אין אף מילה שאני לא יכול לתמוך במסמך, אם יבוא, אני יכול למסמך כל דבר. אם יצאנו משני המקומות האלה, ישראל ואירופה, בסוף נפגשנו פה. בסוף נפגשנו פה. כולל במאי 10, שהאירופאים באו והציגו לנו איזה מין אורך כזה של מדרוג, אני הפסקתי את המסע ומתן ועשיתי משבר ושלחתי אותם למלון, זה היה בתל אביב. והפכנו את זה, ולמעשה מה הגרף שראיתם זה הגרף כמעט המקורי של רת"א. אני לא רוצה להיכנס פרטים, כי אני אומר לכם, כל דבר זה סיפור, כי היינו צריכים לטפל באיזה מין אוסף של הסכמים, שכל אחד, הסכם עם אנגליה שונה מההסכם עם גרמניה, ובאחד זה הסכם בין מדינות, בשני זה מתייחס לזוגות של ערים, בגרמניה בכלל פרנקפורט ומינכן זה קבוצה אחת, בהיטרו למוביל הראשון אין מגבלת תדירויות בכלל, כל מדינה זה חליפה עבודת יד. לא עבדו בקונפקציה בזמנו של אריק בן ארי, הכל זה היה תפור בידיים, והיינו צריכים לתת לזה מלבוש כדי שסוף סוף למדינת ישראל יהיה פרטנר אחד, זה ה-EU, שאיתו, ואני כבר קופץ לסוף, אנחנו יכולים לעצור את ההסכם, יש את הוועדה, יש נתיבים שאם שם מתמוטט משהו זה. אני לא בטוח זה כל כך פשוט להפסיק הסכם.
אני רוצה להגיד מהר, כי פעם השלט הזה כל הזמן. היו כמה הנחות עבודה. זה הסכם לעשרות שנים. זה לא הסכם לטווח הקצר. צריך לתפוס את זה בראייה מאוד ארוכה. אנחנו פה משנים תפיסות עולם, וככה צריך לחשוב עליו. והכניסה המדורגת זו הייתה המצאה שלנו. אני אדלג על כמה סעיפים. אני לא יכול, אני רוצה להגיד עוד משהו שני, כתבתי מהיום הראשון שחזרתי. אני האמנתי ואני עדיין מאמין שאל על תשתמש בהסכם כדי לעשות את ההתאמות הפנימיות שרבים, כך אני שומע, סבורים ששעתם הגיע זה מכבר. והאסטרטגיה הנוכחית של כביכול הקפאת המצב היא לא מחזיקה מים, אם לעשות ככה משחק מילים, כי המים האלה הם בלתי ניתנים לעצירה. זה מים שהגובה שלהם גדל ב5-6% בשנה. ואתה לא יכול לרוץ עם הסכר באותו קצב. אני אגיד כמה דברים, אני מוכן להתייחס כמה דברים שאמר אליעזר. בריטיש איירווייז קיבלה סלוט באיתו. בריטיש איירווייז לא קיבלה סלוט באיתו. היתרו פקוק. יש, ב-2010 נסעה משלחת של רטה ושל אל על והייתה בהיתרו. בחור בשם אוסישקין מאל על וקרן מהלשכה המשפטית שלהם. היתרו פקוק. יש איזה מאמרים בעיתונות בלי סוף. מה שבריטיש איירווייז עושה, נניח בטיסה התיאורטית של יזיר דיבר אליה, שיכול להיות היא לקחת טיסה שלה יומית לניירובי ולהחליף אותה בטיסה לנדבג. זאת זכותה לחברות לאומיות או חברות מובילות. יש המון כוח בשדות, לאל על יש המון כוח בנדבג. ולאר פרנס ושארל דה גול ול-KLM בסחיפול וכן הלאה וכן הלאה. יש להם זכויות היסטוריות ויש לזה מנגנונים שלמים איך אתה שומר על, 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 על סלוט. והם עושים כל זה, זה גם עניין היסטורי וגם בשיטת use it or lose it. ויש חברות שכשהם לא רוצים to use a slot, אז הם עושות איזה גיחה עם מטוס דו-מנועי קטן רק בשביל לשמור עליו. אז בריטיש איירווייז לא קיבלה סלוט, היא החליטה להסיט סלוט מניירובי לנדבג שהוא שדה יחסית אבלבל. הסלוטים, אני השתמשתי בסלוטים כל הזמן, למרות שידעתי כבר מפני שנתיים שזה אקדח עם מחסנית די ריקה. כדי לנסות אולי לקבל תמורת זה דברים אחרים, כמו שמי שניהל מסע מתן יודע. הסלוטים מנוהלים בצורה אחרת באירופה, גם בצורה מאוד, מאוד רגולטורית, מרושיינת, מפוקחת, וכל מי שיש לו טענות יכול לבוא בטענות. ואני שומע כל הזמן הסלוטים בהיתרו ובפרנקפורט. פרנקפורט? פרנקפורט לא היו סלוטים, אבל שהוסיפו לאחרונה מסלול, guess what, אל על קיבלה סלוטים. כי זאת זכותה בתור חברה במעמדה, היא קיבלה 3 נימי סלוטים. אני לא בדיוק זוכר, לא חשוב כמה. נפתח מסלול, נפתחו סלוטים, קיבלה. היתרו זה השדה הכי פקוק שקיים, ולא יהיו שם. והסלוטים הם סמטה ללא מוצא. זה לא נושא העניין. בריתות. אני לא מומחה לבריתות, אני מכיר את זה מהיום הראשון. בהתחלה גם אני אמרתי, בריתות, בריתות, אין לזה סיכוי. אני לא אומר, אולי אליעזר צודק בסיבות, אבל אני חשבתי עצמי עוד דבר. חברה, הרי אתה מביא מישהו לברית בגלל התרומה ובגלל ה... אחד המרצים משתמש במושג סימלס, ללא תפר. זאת אומרת שהנוסע רוצה להרגיש סימלס. חברה שלא טסה בשישי שבת ולא טסה בחגים היהודיים, לא מייצרת סימלסיות. ואין לי ביקורת על זה. אל תטעו, אין לי ביקורת על זה. ומה שאליעזר עושה, זה הדבר הנכון לעשותו. קוצ'ר עם כמה שיותר חברות. זאת הדרך לעקוף את שלוש הבריתות העולמיות, שכבר קודם אחד המרצים הראה, ויותר מפעם אחת, שחברות מבריתות שונות עושות ביניהם, אייר ניו זילנד עם קטאי פסיפיק, וחברות בבריתות פושטות את הרגל, אוסטריאן פשטה את הרגל, ספאנר פשטה את הרגל, הם כולם בבריתות, בריתות זה לא פוליסת ביטוח. צריך לעשות קוצ'ר. כמה קוצ'ר אל על ביקשה ממני בשנתיים האחרונות?
נימה לי בין 3 ל-5, מהם אף אחד לא באירופה. אז אני שמח שיש שינוי. ואנחנו הלכנו, ואני רוצה להפריד בנושא של הממונה על הגבלים עסקים בין שני דברים. אנחנו הלכנו לממונה שהיה באמת פתוח להפליא, ואמרנו לו, קוצ'ר עם אירופה, לפי הכללים של אירופה. ברגע שנחתם הקוצ'ר, אתה יכול לטוס. אחרי זה, אתה יכול לבדוק אחרי 4 חודשים, אולי נחתם פה קוצ'ר שהוא פוגע. וזה גם נכון בספרד או באיטליה, והממונה המקומי ישים את איבריה ותל אל לדין. קרה עוד דבר שהקל על הקוצ'ר, מכיוון שהממונה על ההגבלים העסקיים בארץ למד מרת"א, בחוק הטייס סידרנו דבר שנקרא עיצומים כספיים, שמאפשרים לי לא ללכת לכיוון הפלילי, אלא להטיל עיצום כספי. אני לא צריך משטרה, אני לא צריך בית משפט. הממונה הלך, חיכה אותנו וקיבל גם את זה. לופטנזה למשל, לא משנה, חברה X שרצתה לחתום על קוצ'ר, לא הייתה מוכנה לחתום כי אמרה, הממונה שלכם, הדרך היחידה שלו, זה לקחת אותי לדרך הפלילית ואני אקום בבוקר, אני בבית סוהר. עכשיו שלממונה יש גם את היכולת להטיל כנס, זה מרקח את כל העסק, ועניין הקוצ'ר לפי דעתי הוא פתוח. ה-A++ שאליעזר מדבר עליו, שזה דרך ההתנהלות של החברות, זה לא קשור בישראל לחלוטין. כי הרי ה-A++ הזה מטריד לא רק אותנו, עם כל הכבוד לנו, אם צריך להטריד את כולם. הממונה האירופי אישר את זה. לי אין שום בעיה להתגייס כארי, שהממונה יאפשר סוג של א' פלוס פלוס לאל על, ארקיע וישראל. נשים את אלעד בצד, כי אלעד זה שדה קרב שעד להיסטור, אבל פרט לזה, שיהיה א' פלוס פלוס, אני מוכן לעשות את זה, זה לא נראה לי מסובך, זה נראה לי קלי קלות, יחסית. זה לא קשור ב-A++ שהממונה האירופאי אישר אותו, ואמריקאי. אף פעם לא נכנסתי לתוך נבחי כל הדבר הזה. אני רוצה להגיד מילה על אליעזר הציג את קצב העלייה של היעדים בגרמניה, הקו הזה שנראה כמו שיגור של אטלס. זה לקחת את כל שדות התעופה בגרמניה, ראש פינה, אפולה, שדה תימן, אני יודע מה, ולהכפיל אותם במספר, ב7 כל פעם, כל שנה. לא תשים מראש פינה ומאפולה ומלייפציג, ואני יודע, אני לא יודע שמות, אני לא נוסע על גרמניה, אז אני לא מכיר שם כל כך, בירקנאו, בירקנאו זה עיר? לא יודע, לא תשימי שם, בסוף זה מעט. זה בפולין. חיפשתי איזה שם מתוחכם, לא יודע מה שצריך. ההערה של אליעזר על זמן מלחמה היא הערה מאוד מאוד חשובה. ויש לי על זה פגישה עם ראש המטה לביטחון לאומי, אני צריך להציג בפניו מה אני חושב, למרות שזה לא בעיה, לא שזה לא בעיה שלי, אני מוכן להביע את דעתי, זאת סוגיה כבדה מאוד. אבל היא חורגת מעבר לנושא שמיים פתוחים. היא צריכה לשאול את עצמה מה קורה אם יש משבר בתעופה הישראלית. בלי שום קשר שמיים פתוחים. העסק הזה הוא לא סגור עד הסוף, גם לא, כמה שאני לא קורא את, את מסמך ההפרטה של אל על ואת התקנון החדש, זה לא סגור עד הסוף, כי אני לא חושב רשות החברות שהיא הובילה את זה בזמנו חזתה לנגד עיניה את הדבר הזה, ויש את הנושא שמניעת זה, זה משהו אחר קצת. זה נושא רציני. והנושא השני, אתמול בערב אליעזר דיברתי עם עמידרור, עוד פעם על רוסיה, אני מאוד לחוץ מרוסיה, מאוד, אתמול בערב, בלי שום קשר לכנס הזה, דיברתי איתו על הצורך שראש הממשלה יעשה בדחיפות דיון בנושא, כי אי אפשר להקל ראש בה. רת"א מגויסת לעניין התעופה 24/7. אבל לא זאת השאלה, השאלה זה ההסכם. זה ההסכם שאני הבאתי אחרי שנשלחתי על ידי ממשלת ישראל בעקבות החלטתה ב-2006. היא החליטה החלטה. האגדה אומרת ש3 מתוך 10 החלטות של הממשלה מתקיימות. זה נפל ל3. יכלו לקחת מישהו אחר, יכלו לקחת מישהו אחר, זה היה נופל אצל 7. לקחו אותי, אני כמו אליעזר.
אנחנו באים מאותו הכפר, אנחנו תחרותיים, אנחנו משימתיים, כשאנחנו מקבלים לעשות משהו, אנחנו מביאים הפלה. אני לא יודע אם זה הפלה מוצלחת או לא הפלה מוצלחת, אליעזר חושב שזה הפלה לא מוצלחת, אני חושב שזה כן מוצלח, אבל הפואנטה היא שבניגוד להפלה, שהמטוס מתפוצץ וזהו, ואתה נוסע ואוכל חביתה, פה החיים האמיתיים מתחילים מהרגע שהוא נכנס לתוקף. ושתי הידיים עובדות, זה לא רק היד האירופאית ואנחנו ממשיכים לטוס ישרה ואופקית. שתי הידיים עובדות. ואני חושב שבאמת גם הממשלה וגם ההסתדרות לא יכולים שלא להיות מעורבים בצורך לתת למנכ״ל אל על, כי שתי החברות האחרות, ישראל וארקיע, במידה מסוימת כבר תמרנו את עצמם יפה מאוד, יפה מאוד, שלא לתת למנכ״ל אל על את הרוח הגבית שהוא כל כך דרוש לה. הייתי אומר שהצעת את זה אולי גם לבעלים של אל על או לדירקטוריון, אבל אני רק 4 שנים בתפקיד, מעולם לא ראיתי אותם, אני לא יודע מי זה האנשים האלה, מעולם לא נפגשתי איתם, אני לא יודע איפה הם קיימים, אני מכיר את אליעזר, ואני אעשה מאמץ שאנחנו ניתן לו את כל הרוח הגבית. תודה רבה.